Ja, van dit hele taartje nu. Nee, ik zet het zo. Ja, תביא לי גם קצת טפוצ'יפס. תביא לי כוסות. הלו. שירה. שירה. תגידי משהו למצלמה. שירה. תביא לי כוסות. תביא כוסות. תביא אותי. תביא אותי. שירה, צד... אתה בסרטון? בוא. תביא לי גם קצת טפוצ'יפס. תביא לי כוסות. תביא לי כוסות. הלו. שירה. שירה. תגידי משהו למצלמה. שירה. תביא לי כוסות. תביא כוסות. תביא אותי. תביא אותי. שירה, צד...
רוצה. שירה, בחייאת שירה, תצלמי פה! שירה! הבת המשוגעת שלך. הרבה, תהיי מוכנה, מקלחת, תהיי מוכנה. כן, מקלחת. לא, אל תשבי פה, שירה. אל תשבי. לא לשבת על הסף. לא, בסדר, חני. את יכולה מותק, אני יודע לבעלך שהיית בחורה טובה. גמר, מישהו ישן פה? מישהו יש אותו שם פה? מיכאל, תסתובב עכשיו, תסתובב! לא יכול. אז תסתכל אחורה! חבר'ה, מישהו יש אותו שם פה? מישהו יש אותו שם פה? רגע, זה המניה, רגע, זה המניה, שים אותנו בפנים! יחזור אחורה. טוב, תראו מה אתם רואים פה, תראו! צילמת מותק. הרבה צילומים. Format la palea negra de Napoleón. Again! We want more! מה זה לא סיפור? אני לא יודעת לספור. זה בעיה, ג'ומאנה. ממני אתה יכול להיפטר, אני לא זוכרת. רק על הגב. חני, אני אתן עם מערכות פה, אני אתן מוריד את הבגדים וחופץ. ברוך קצת? ברוך כבר בדרך. הופה! אוי, זה כיף! מה זה לא סיפור? אני לא יודעת לספור. זה בעיה, ג'ומאנה. ממני אתה יכול להיפטר, אני לא זוכרת. רק על הגב. חני, אני אתן עם מערכות פה, אני אתן מוריד את הבגדים וחופץ. ברוך קצת? ברוך כבר בדרך. הופה! אוי, זה כיף!
Okay. Ein Richterspruch aus Straßburg sagt Wirkung. Schwarzwälder verzichten auf eine umstrittene Mordstrafung in den USA. Der Europäische Gerichtshof für Menschenrechte hatte Ende Mai die geplante Rückschaffung eines abgelehnten Asylbewerbers aufgrund von Blinddarmenzeichen genannt. Es geht um einen Sudanesen, der in seiner alten Heimat aktiv die Opposition unterstützte. Wenn dieser Mann jetzt zurückgeschafft werde, droht ihm Verhaftung und Folter, hielt der Europäische Gerichtshof für Menschenrechte in seinem Urteil vor.